אנחנו בימים של מגפה, והמגפה הזו היא מגפת זיהום אוויר שקוטלת כל שנה בישראל מעל 2,200 אנשים, מעל 2,200 משפחות שמצטרפות כל שנה למשפחת השכול הסביבתי ונהרסות בגלל זיהום אוויר, בגלל אוזלת יד של הרגולטור, בגלל שלבעליהם מייצרים רווחים על חשבון המשאב הציבורי, האוויר של כולנו, על חשבון הבריאות של כולנו. אם תקופת הקורונה הוכיחה לנו משהו, זה ששריפת הזקיקי נפט בתחבורה ובתעשייה זה מזהם ונדרש לבצע שינויים אקוטיים בתפיסה של האנרגיה בישראל. צריך להעביר את המשק לאנרגיות מתחדשות, צריך לסגור את תעשיית הזיקוק במדינת ישראל, צריך למצוא פתרונות תעסוקה ראויים לעובדים שעובדים שם. ראשי ממשלת ישראל ביבי וגנץ חייבים לנו, הם חייבים לעמוד מאחורי התחייבויות שהם התחייבו בפנינו, בפני הציבור ובפני פעילי הסביבה ערב הבחירות, ולקבל החלטה אמיצה ומצילת חיים להבריא את מפרץ חיפה במתווה של מפרץ החדשנות. ואני מדברת על סגירת התעשיות המזהמות של תזקיקי הנפט, סגירת בתי הזיקוק, להרחיק אותם מחדר השינה של הילדים שלנו ולגמול את הנשק מנפט.